עמד הגורילה בכלא, גורילה צעיר וחזק, וכל הנשים שבפלך חמדו את גופו המוצק. ברטט הביטו הם פנימה, ישר באותו הדבר, שלפי מצוותיה של אמא, את שמו לא אוכל כאן לומר. זהירות הגורילה. ופעם בדרך של פלא, מצאו את הסורג מחוץ, וככה מאופל הכלא, עמד הגורילה בחוץ. אולי בעצמו הוא יפגיע, אולי גם עזרו לו אולי, אך ככה לפתע הודיע, עליי לאבד את בתוליי. זהירות הגורילה. שמע מאמן הגורילה, מיד במקומו הוא קפה, אסונות יקרה פה חלילה, הקוף לא ידע עוד קופה, וכל הנשים שבגבר הציצו אתמול בלי בושה, אתה נמלטו לכל עבר, כן אין עקביות באישה. זהירות! כולם נמלטו אז בצוותא, הרחק מהקוף המיוחם, נותרו מאחור רק סבתא ושופט בגלימה כפחם. הסבתא נפלה מתמוטטת, שכבה מבוהלת קופת, קרבה הגורילה רוטטת אליה ואל השופט. זהירות הגורילה. שכבה הסבתא ללא נוע, חשבה לפחד אין ממה, כי אם כבר יעז בלינגוע זו סתם הפתעה נעימה. נרהר השופט מסוכן הוא, אך אין כל מקום לדאגה, אני כקופה מגוחכנו, מיד יבחר ששגה. זהירות הגורילה. חשוב מה קרה לו מיהרת במקום הגורילה כעת, מי מן השניים בחרת, זקנה בת מאה או שופט? אני את עצמי אני יודע, אני הייתי נוהג בתבונה, הגיל רבותיי לא קובע, הייתי בוחר בסקנה. זהירות הגורילה. אולם הגורילה בזעם הוכיחה לכל בבירור, שלא בכל פעם תפתעם בכוח אגב רק אשור, וכך למרבה כל הצער דווקא בשופט הוא בחר, וככה לאובי היער באוזן אותו הוא גרר. זהירות הגורילה. הסוף די אליז באמת, אך פתאום קולקלה הבדיחה, כי דווקא ברגע המתח פרץ השופט בצווחה. אמא לפת הצרח בקול מפוחד והיום, ממש כמו האיש ששלח אותו בוקר ישר לגרדום.